מה המצב, חברים? איזה כיף לקבל מכם את כל התגובות, פידבקים ולדעת שאתם מאזינים לפודקאסט הזה. אז בדיוק עכשיו סיימתי להקליט פרק עם דוקטור שירלי הרשקו, שהיא הייתה אורחת מדהימה. היא חלקה כאן המון המון ידע וערך בנושא ארגון זמן. אז קודם כל המלצה שלי, אם אתם לא בנהיגה כמובן, תרשמו לכם בנקודות ותטמיעו את הטיפים והדברים והכלים שהיא נתנה ביום יום שלכם. ממש דברים קטנים, תתחילו לשים את זה ביומן ביום יום, בסדר? ואם עדיין לא דירקתם את הפודקאסט בחמישה כוכבים, או שלחתם אותו לחבר או לחברה, בבקשה תשקיעו חצי דקה מזמנכם, תעשו את זה, תשלחו את זה לחבר או חברה, או שתדרגו את זה בחמישה כוכבים, עדיין לא דירקתם, זה מאוד עוזר לפודקאסט לגדול ולצמוח, וכמובן להגיע לעוד אוזניים. אז יאללה חברים, שתהיה לנו האזנה נעימה. שלום לכולם וברוכים הבאים לפרק מספר 42 במקפיצים את העסקים. היום אנחנו מארחים כאן מישהי מאוד מאוד מיוחדת שהולכת לשנות לנו את החיים ולתת לנו טיפים וכלים נהדרים בניהול זמן ובארגון הזמן. שירלי, מה המצב? מעולה, זה כיף להיות פה. יש, תודה, תודה רבה שסמכם ככה להתארח בפרק הזה. בטח, בשמחה. מדהים. חברים, למי שלא מכיר את דוקטור שירלי הרשקו, היא מומחית בהפרעות קשב, מאבחנת ומטפלת. בנוסף, היא מנהלת את קהילת הפייסבוק, יוצרת הפודקאסט, ומחברת את הספר כולם אנשי הקשב. אז אחרי ההקלטה הזאת, אחרי השידור הזה, תרוצו לעקוב אחריה, אני מבטיח לכם, אתם הולכים לקבל כל כך הרבה תוכן איכותי, ושירלי, בואי נתחיל, איזה כיף. אחרי הקדמה כזאת, ממש מצפה. נהדר. אז אני אשמח שתציגי את עצמך ואת שיטת הארגון זמן שפיתחת וחקרת, ומשם אנחנו נצלול קצת יותר לעומק. אוקיי, מעולה. אז טוב, אתה הצגת אותי מצוין, באמת, גם כמו שאמרת, אני דוקטור בהפרעת קשב, זה תחום המומחיות העיקרי שלי, אבל אתה יודע, איתמר, מה הבעיה המרכזית של אנשי הקשב? וואה, מה היא? ארגון זמן. וזה ממש ממש מוחי, הרבה אנשים לא יודעים שהעונה הקדמית במוח, זו שאחראית על התפיסת זמן, על ארגון ועל תכנון ועל ניהול ועל בקרה ועל ויסות, על כל אלו, היא עובדת פחות טוב בהפרעת קשב, וכל התפקודים האלה נקראים תפקודים ניהוליים, וממש נמצא שהאזורים המוחיים שם הם קטנים יותר, וגם הפעילות העצבית הדופמינרגית לקויה. הדופמין הוא בעצם ההורמון שאחראי על הקשב, אבל גם על המוטיבציה ועל תחושת עושר ועל כל מיני דברים, ויש אותו בכמות שהיא יותר קטנה במוח עם הפרעת קשב, ולכן הייתי חייבת לפתח איזושהי שיטה שתצליח לעבוד גם עבור אנשי הקשב, ואם היא עובדת עבורם אז היא עובדת ממש ממש עבור כולם. וממש לפני כבר הרבה זמן, 15 שנה אני חושבת, התחלתי לעבוד על זה, ובאמת ליוויתי הרבה אנשים עם הפרעות קשב, וחקרתי את הנושא שבמסגרת הפוסט-דוקטורט שלי, ובסוף הצלחתי לפתח שיטה שעובדת, ולא רק לטווח קצר כזה, ואז היא מתמסמסת, אלא גם לטווח הארוך, אבל הדבר שאני הכי גאה בשיטה הזו, זה שנמצא שהיא מעלה את איכות החיים, זאת אומרת, היא לא רק עוזרת להיות יעילים יותר ופרודוקטיביים יותר, ולשלב הכל ביחד ובית, עבודה, לימודים, הכל, אלא היא מעלה את תחושת העושר והרוגע, שמבחינתי זה הדבר הכי חשוב בשביל מה אנחנו חיים בחיים האלה. ובגלל זה גם קרה לי לשיטת רק רגע, כי היא באמת נותנת עוד רגעים בחיים, אבל היא גם מאפשרת להיות ברגע, זאת אומרת שאני יכולה נגיד לשבת אתמול עם חברות שלי ולשתות בירה, ואני אהיה ברגע הזה, אני אהנה מהזמן הזה, ואני לא עכשיו יואו, מחר יש לי מלא עבודה, יש לי מלא פרויקטים, יש לי רעיון לפודקאסט, מתי אני אספיק לעשות את זה וזה וזה, לא, אני יכולה לשבת בשקט עם חברות שלי וליהנות, ובאופן אישי השיטה הזו, שאומנם פיתחתי עבור אנשי הקשב, אבל בסוף כמובן שיישמתי אותה גם על עצמי, אז היא אפשרה לי ממש להגשים את כל החלומות שלי, הרבה מאוד דברים שרציתי לעשות, כמו לכתוב ספר, לעשות דוקטורט, להקים חברה לאנשי הקשב, כל הדברים האלה, כל החלומות בעצם יכולים להתגשם, כי אנחנו ממש יכולים למצוא זמן לכל דבר, כולל המשפחה שלנו והיחסים החברתיים והמערכות יחסים שלנו בחיים,
אז זאת בעצם הדרך שלי, משם הגעתי עד הלום, והיום זה לגמרי הפשן שלי, נושא ארגון הזמן. איזה כיף, וואי, זה ממש מסקרן. אז רגע לפני שאנחנו נצלול לתוך השיטה ותרחיבי עליה, הייתי רוצה שנתחיל רגע מהבייסיק, כלומר נבין מה זה זמן ואיך אנחנו יכולים להתנהל נכון במרחב הזמן שלנו. זו שאלה מעולה, ממש. הקורס שלי באמת נקרא ניהול זמן, אבל המשפט הראשון שאני אומרת בפתיחה שלו, זה שאי אפשר לנהל את הזמן. אז כל מי שזו הייתה המטרה שלו בקורס, יכול לקום וללכת, אי אפשר באמת לעשות את זה, סתם, אני לא באמת מתכוונת לזה, אבל הכוונה שלי שזמן הוא דבר שהוא נתון. יש לנו 24 שעות ביממה, יש לנו 7 ימים בשבוע, אין לנו יותר. וואלה, איזה כיף היה אם היו מוסיפים עוד שעה או עוד יום בשבוע, אבל זה לא יקרה כנראה. בעצם מי שאחראי על הזמן שלנו זה אלוהים, או מי שלא יהיה שקבע את מהלך הימים. אבל הנקודה החשובה פה שאותה אני באמת רוצה תמיד להעביר, זה שאנחנו לא יכולים לנהל את הזמן הזה, לארגן את הזמן הזה, אבל אנחנו יכולים לנהל את עצמנו בתוך הזמן הזה, וזה האישו. לנהל את עצמנו, זה, הייתי רוצה לקרוא לזה נגיד קורס ניהול עצמי, אבל זה נשמע פחות טוב, זה נשארת בקורס ארגון זמן, אבל זה הכוונה, והשאלה היא למה אנחנו לא מצליחים לעשות את זה, אם זה דבר שהוא כל כך חשוב, הוא מביא להצלחה, הוא מביא לרוגע, למה כולם מתקשים לארגן את הזמן? וממש אני יכולה לראות את זה כל הזמן, גם הקבוצת פייסבוק שלי, אנשי הקשב, כל יום יעלה שם איזשהו פוסט ששואל, איך אתם מתמודדים עם דחיינות, ואיך אתם מארגנים את הזמן, ואיזה אפליקציה טובה יש, כל הזמן מתעסקים עם העניין הזה, אז למה אנחנו לא צריכים לעשות את זה, למה אנחנו לא יכולים לקבל משימה, ולעשות אותה בזמן, בלי לדחות אותה ולדחות אותה, עד שמגיעים לרגע האחרון, ואז אולי עושים אותה והכל, אבל נכנסים נורא ללחץ, ולמה אנחנו מרגישים תמיד שאנחנו נורא עסוקים, אנחנו עושים מלא מלא דברים, באמת במיוחד בתור אנשי עסקים, מלא דברים עובדים כל היום באומס, אבל בסוף היום אנחנו כזה, רגע, אבל לא הספקתי את זה, אבל למה עשיתי את זה, אבל מה עשיתי בכלל היום? ולפעמים אנחנו גם ממש יודעים בדיוק מה אנחנו רוצים לעשות, וזה רשום לנו אפילו ברשימה כזאת נורא יפה, 1, 2, 3, רק צריכים לסמן שם את ה-V, אבל אנחנו לא מצליחים להניע את עצמנו לכיוון הרשימה, להתחיל לעשות את זה, ממש להניע את עצמנו. אז בעצם לכולם מתקשים עם הארגון זמן, לכולם אני מניחה חווים ברמה כזו או אחרת את מה שאמרתי, אבל זה מה שמדהים, שגם כולם יכולים להשתפר בזה, ובגלל זה אנחנו מקליטים את הפרק הזה. ואני חושבת שכדי להבין איך להתנהל עם הזמן, אז צריך קודם כל להפריך כמה מיתוסים שקשורים בעניין הזה של ניהול זמן. את רוצה שאני אספר לך עליהם? בוודאי, אני יותר מאשמח. אוקיי, אז אני אתחיל מהמיתוס הראשון, שאנשים חושבים שצריך לעמוד בתכנון. אני לא מצליח לעמוד בתכנון, אני לא מצליח לעשות את הרשימה, אני יודע לתכנן מעולה את הזמן, אבל אני לא עומד בתכנון הזה. וזה מיתוס, כי אנחנו לא צריכים לעמוד בתכנון שלנו. גם אני 15 שנה מארגנת את הזמן, לא היה לי שבוע אחד בחיי שעמדתי בתכנון הזה. ואין גם שום מטרה כזו, אנחנו לא עבדים של הלוז. זה משהו שבאמת תמיד לוקח לי זמן לשכנע את המתאמנים שלי, שמתוסכלים מזה שהם לא עומדים בלוז, ואני מסבירה שהלוז הוא זה שעובד בשבילנו, והוא זה שייתן לנו שליטה בחיים. אבל זה רק באמצעות העניין שאנחנו יכולים לשנות את מה שתכננו בהתאם. למשל, אם היום תכננתי ב-10 לבנות מצגת, למשל, לקורס שלי, אפשר שזה יהיה היום ב-6 בערב, אם נכנס לי איזה בלטה מהעבודה, או איזה אבחון דחוף, או משהו כזה, או אם תכננתי לעשות הבוקר משהו פחות חשוב, אבל נכנס משהו יותר חשוב, כמו למשל הקלטת הפרק הזה איתך, אז בסדר, אני אזיז את הדבר הזה שקבעתי, לשבוע הבא, לא קרה כלום. אנחנו חייבים להבין שאנחנו לא צריכים לעמוד בתכנון שלנו, אנחנו מתכננים כדי לקבל שליטה, להבין מה חשוב לי, מה דחוף לי, מה אני עושה ומתי, גם כדי שאני באמת אתחיל לעשות את זה, אבל אם נכנס משהו, כמו טטריס, מתחילים לשנות, להזיז בהתאם, ורק ככה אפשר באמת להתמיד עם זה לאורך זמן. אז זה המיתוס הראשון, שלא צריך לעמוד בתכנון.
המיתוס השני שאני הכי אוהבת לדבר עליו, זה שאין דבר כזה מוטיבציה. זה אחד הדברים שתמיד מבקשים ממני בתחילת הקורס, לגייס מוטיבציה למטלות שלי, אבל אין דבר כזה מוטיבציה, אנשים, אתם יודעים כמה זמן מוטיבציה מחזיקה מעמד? איתמר, אתה יודע כמה זמן? וואו, מעניין, אני מניח אולי של 30 שניות? פחות, חמש שניות בלבד. טוב. רק 5 שניות המוטיבציה שלך, של כולם מחזיקה מעמד, וזה משהו שהוא ממש ממש מוחי. אחרי 5 שניות, מהרגע שאני מחליטה לעשות משהו, נגיד מקודם הסתכלתי על הכיור כלים שלי, החלטתי לשטוף את הכלים. מהרגע הזה, תוך 5 שניות, אם אני לא אקום ואתחיל לשטוף את הכלים, תוך 5 שניות המוח שלי מתחיל לעלות סיבות והסברים, למה לא כדאי לי לעשות את הפעולה הזאת? למה למשל הבן זוג שלי היה צריך לעשות את זה בבוקר, ואני עובדת קשה מדי, ואני עייפה, ולמה אין לי עזרה בזה? אז פה אני יכולה כבר לתת לכם טריק, לא רק לגבי כיור כלים, אלא בכלל, אם אתם רוצים לבנות על המוטיבציה שלכם, אז מהרגע שאתם מחליטים לעשות משהו, תספרו עם עצמכם, רצוי בכל ורצוי אחורנית, 5, 4, 3, 2, ולפני שאתם מגיעים לאחת, לקום ולהתחיל לעשות משהו. אם אני רק אקח כוס, נגיד, ואזיז אותה לכיוון הכיור, אז ברגע שאני מתחילה לעשות איזושהי פעולה, לא משנה מה היא, יש איזושהי תזוזה, המוח מתחיל להפריש דופמין, כך הוא עובד. ודופמין זה הרי הורמון שהוא גם הורמון המוטיבציה. ואז מתחיל להיות מופרש דופמין, המוח לא מתחיל להמציא הסברים למה לא לעשות את הפעולה ופחדים, וזה הדבר שמניע אותי להמשיך ולהמשיך עם הפעולה ובאמת לעשות איתה. והדבר הזה עובד, אפילו אחד המשתתפים בקורס שלי סיפר לי, הייתי מאוד גאה, שהוא ככה התחיל עם אשתו, הוא רכב על האופניים, הוא ראה אותה הולכת ברחוב, הוא תמיד התבייש להתחיל עם נשים, ואז הוא פשוט ספר עם עצמו, ככה 5, 4, 3, 2, ואמר פשוט שלום. רק אמר לה שלום, ומפה לשם הדבר הזה התגלגל, אז זה לא שאני אומרת לכל פעולה בחיים, תתחילו לספור 5 שניות אחורה, אבל יש דברים שזה בהחלט יכול לעשות את זה. אז זה המיתוס השני והחשוב שאני רוצה באמת שתזכרו, שאין דבר כזה מוטיבציה, אל תחכו למוטיבציה, להשראה, אין. העניין פה זה או באמת לנסות את טריק 5 שניות, או לעבוד על נושא של הארגון זמן ברגע שהמשימות והדברים כתובים בתוך היומן, זה מה שיוצר לנו את תחושת הדחיפות, כי אני יודעת שאם אני לא אעשה את זה עכשיו, אז לא היה לי זמן אחר לעשות את זה, וזה בעצם בסוף מה שנותן את המוטיבציה. אז זה היה המיתוס השני, והשלישי, שלא צריך מטרות גדולות, נכון? הרבה פעמים מלמדים אותנו אנשי עסקים, לעשות תוכנית עסקית, מה המטרות שלכם לשנה הנוכחית, לרבעון הנוכחי, מטרות, כמה הן חשובות, אז בסדר, מטרות הן חשובות, אנחנו צריכים לדעת מה הדברים שחשובים לנו בחיים, אבל אם אני כותבת ברשימה שלי, למשל, לכתוב ספר, זה לא יקרה, איך זה יקרה, איך אני אכתוב את הספר, מתי אני אתחיל, מתי אני אעשה, משימות גדולות הן גם לא מעוררות תחושת דחיפות, אם רשום לי שמשהו גדול, זה לא מעורר לי איזושהי תחושת דחיפות, אפילו לא מוחית, כמו שאמרתי מקודם, התחושה של המוטיבציה היא נוצרת על ידי הדופמין, וכדי לגבות הדופמין, אנחנו צריכים לעשות צעדים קטנים לעבר המטרה, ממש כמו שהסברתי קודם, אפשר נגיד לפתוח קובץ, לכתוב שורה ראשונה במייל או בספר או במה שאתם רוצים לעשות, אז ההמלצה שלי כאן, והיא ממש ממש פרקטית, זה כל דבר שאתם רוצים לעשות, לחלק אותו למשימות של שעה-שעתיים, לא יותר משעה-שעתיים, והכל אפשר לחלק לשעה-שעתיים, אפילו לכתוב ספר, אפילו לעשות דוקטורט, אפילו כל דבר שאתם רוצים, לחלק לשעה-שעתיים למשימה. ואז, אם גם את זה אני לא מצליחה לעשות, אז צריך להבין דבר נוסף, ששליש מהמטלות ביום הן לא נעימות. Okay, זה ממש מחקרים שבדקו את המטלות שלנו לאורך היום, מצאו ששליש מהמטלות שלנו לא נעימות. אז רק קודם כל עצם ההבנה הזו יכולה לעזור, כי אני מבין שזה המצב, ואני לא מחכה למוטיבציה לעשות אותם. אבל אני רוצה רק לדבר על דחיינות. שאם יש משימה שאתם מרגישים שאתם כל הזמן דוחים אותה ודוחים אותה ודוחים אותה, אז אני ממליצה שתשאלו את עצמכם למה? למה אני דוחה אותה? יש ממש שיטה שנקראת 5 הלמות,
למה סימן שאלה, לא החיה. ואני שואלת את עצמי, או את מי שאני מאמנת אותו, 5 פעמים את השאלה, למה? למה אני לא עושה את הדבר הזה? ובסוף, בסוף החמש למות האלה, ממש מגיעים לאיזושהי תשובה שיכולה לעזור לנו. אולי אני שמה את המשימה הזו בשעה שלא מתאימה לי ביום. ואולי זו משימה שבכלל לא חשובה לי, ואני לא צריכה לעשות אותה. ואולי זה דבר שאני צריכה להעביר למישהו אחר לעשות אותו. וממש, ברגע שאני מבינה למה אני דוחה את זה כל הזמן, אז זה יכול לעזור לי באמת לגייס את המוטיבציה או לשנות התכנון זמן בהתאם. ואז אם אתם באמת מחליטים לעשות את המשימה הזו, היא מספיק חשובה לכם, אז אני גם ממליצה למקם אותה יותר בבוקר. זה עוד משהו שמצאו בהקשר של דחיינות, שמשימות שהן בבוקר, ספציפית בין 9-12 בבוקר, אנחנו נהיה הרבה יותר מרוכזים בהם, וגם נעשה אותם בצורה שהיא הרבה הרבה יותר מהירה. עכשיו הנתון הזה חשוב לציין הוא מתאים ל-85% מהאוכלוסייה, כי יש עדיין 15% מהאוכלוסייה, שאני מניחה שגם רוב אנשי הקשב נמצאים שם, שהם יותר ינשופי לילה, הם יותר מרוכזים בלילה, וצריכים לעשות את הדברים בלילה בשקט שאין משיחים, אז אני מתייחסת פה ל-85% מהאוכלוסייה, שהמשימות שהן בבוקר הן הכי טובות, ולרוב מה אנחנו עושים בבוקר, במיוחד אנשי עסקים, בודקים מיילים, חוזרים ללקוחות, וואטסאפים, כל מיני דברים כאלו, שלא באמת צריך את זה ריכוז בהם, וחבל, חבל לבזבז את השעות הכי טובות שלכם על זה. אז ממש תנסו להתחיל את הבוקר עם איזו משימה חשובה שדורשת ריכוז, ולא בניקוי מיילים או לחזור ללקוחות. ועוד דבר שאני יכולה להמליץ עליו בהקשר של דחיינות, זה ממש לעצום את העיניים ולדמיין את עצמכם, עושים את המשימה, כי ממש נמצא מוחית, אני נורא אוהבת, כמו שאתם רואים, מחקרי מוח, ממש נמצא, שאם אני מדמיין את עצמי עושה משימה וגם מה התוצאות שלה, זה מפעיל את האזורים במוח, כאילו אני עושה את המשימה ברגע הזה. זה כנ"ל אפילו לגבי נגיד חופשה בתאילנד, אני עכשיו בקורונה נזכרת בחופשה שלי בתאילנד, זה מפעיל לי את אותם אזורים במוח שפעלו בזמן שהייתי בחופשה בתאילנד, אני ממש יכולה להפריש דופמין וסרוטונין וכל מיני הורמונים כאלו נחמדים, אמנם כמובן לא אותו דבר, אין מה לעשות, אנחנו לא יכולים לחיות ממש בדמיון, אבל זה כן משהו שיכול לעזור לי להתחיל את הפעולה ממש מבחינה שהיא מוחית. עוד שני דברים שרציתי להמליץ עליהם בהקשר של דחיינות, זה ממש לשים את הדברים שאתם שונאים, שמניקים עליכם, שאתם כל הזמן דוחים אותם אבל חייבים לעשות, למשל כמו להעביר קבלות לרואי חשבון, הפעולה השנואה על רובנו, אז ממש לשים בשבוע יום מסוים עם שעה מסוימת למטלות מעיקות, אני יודעת שכל יום 55 זה הזמן שלי למטלות מעיקות, אני רוצה לסיים את השבוע ולא לחשוב עליהם יותר, וגם במהלך השבוע, אני יודעת שיש את הזמן הזה, אז אני לא צריכה כל הזמן להיות מוטרדת מהעניין הזה, יש לי זמן קבוע למטלות מעיקות. ודבר אחרון בהקשר של דחיינות, זה מה שנקרא חוק 2 דקות לביצוע, שאם באמת נכנסת איזושהי מטלה, איזשהו בלטם, איזשהו משהו, אני חושבת רגע עם עצמי, רגע, ייקח לי פחות מ2 דקות לבצע את זה? כן, יאללה, סוגר את הפינה, מתקתקת את זה. אם ייקח לי יותר מ2 דקות לבצע את זה, אני מכניסה את זה לרשימת המשימות שלי, או לזמנים ששמתי לבלטמים, וככה זה, אלו בעצם דרכים שיכולים לעזור לנו עם כל העניין הזה של דחיינות, שכל כך הרבה מאיתנו מתקשים איתו. זאת אומרת, גם לא לעשות מטרות גדולות, גם לשאול את עצמנו למה, גם לדמיין את הדברים, גם לעשות זמן קבוע למטלות מעיקות, וגם לנסות את חוק 2 דקות לביצוע. ודבר אחרון שרציתי לדבר עליו לגבי המיתוסים, שיעזרו לכם באמת לארגן את הזמן בצורה יותר טובה, זה שהעבודה לא צריכה להיות מושלמת. אני בטוחה, איתמר, שיש לך מלא פרפקציוניסטים שמאזינים לפודקאסט. זה גם מאפיין אנשי עסקים, וגם זה אחת המחלות של שנות ה-2000, ואני לא סתם אומרת מחלה. מישהו פרפקציוניסט יכול להפסיק להתגאות בזה. זה יותר לא תכונה שהיא חיובית. ולמה? כי ממש נמצא שזו תכונה שהיא מעכבת. היא מעכבת אותנו, אנחנו לא יכולים להחזיק בה בשנות ה-2000, כשיש לנו גם עבודה, גם משפחה, גם לימודים, גם, אנחנו פשוט לא מתקדם. אז דבר ראשון, אל תהיו יותר גאים בתכונה הזאת. דבר שני, זו לא באמת תכונה. אין תכונת אישיות של פרפקציוניזם, אתה לא יכול להיוולד
עם תכונת אישיות כזו של פרפקציוניזם, זה אני אומרת כבר מהכובע של הפסיכולוגיה שלי, זה משהו שהוא נבנה, שיש פה, שזה בעצם מעודד אותנו, כי אם זה משהו שהוא נבנה כתוצאה מהסביבה, זה אומר שאני גם יכול למתן את זה, אני לא חייב להחזיק בפרפקציוניסטיות ולחשוב שאין לי מה לעשות עם זה. אז מעבר לממש, יש טיפולים שממש עובדים על זה, טיפולים מתנהגותיים, אז רק עצם העובדה שאני עכשיו מכיר בזה, שאני רוצה לעבוד על העניין הזה ולא להיות יותר פרפקציוניסט, זה כבר עוזר, ופה אני מציעה ממש להשתמש במודל הפרטו, 80-20%, אני חושבת שחלק מכם מכירים אותו, אז אני אגיד אותו ממש בקצרה, שהמודל הזה אומר ש-20% מהזמן או מהמעמד שלי מביא ל-80% מהעבודה, שזה מדהים, 80%, אבל מה קורה כשאנחנו רוצים להגיע ל-100% כי אנחנו פרפקציוניסטים? אז הבעיה היא שהעוד 20% הקטנטנים האלו דורשים מאיתנו 80% מהזמן או מהמעמד שלנו נוספים. זאת אומרת, אם אני רוצה להגיע לעבודה מושלמת, אני צריך להשקיע שם עוד המון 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 זמן או מאמץ, ואז אתם צריכים לשאול את עצמכם, האם זה שווה להשקיע כל כך הרבה זמן, מאמץ, דברים רגשיים, בשביל להגיע למושלמות, או שעדיף לסיים את העבודה, ולהמשיך הלאה ולהתקדם, ואני יכולה להגיד שאני מאוד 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 דוגלת במודל הזה, גם על עצמי, אני חושבת, כל הדוקטורט שלי עשיתי ברמת ה-80% כדי להתקדם, והנה בסוף קיבלתי עליו פרס הצטיינות, שזה מראה שזה לא, זה ממש, מה רק במוח שלנו, בעיניים שלנו, אף אחד לא רואה את העוד 20% האלו. אז אין דבר כזה עבודה מושלמת, זה היה המיתוס הרביעי, ואני מקווה שעשיתי פה קצת סדר על איך להתארגן יותר טוב עם המרחב של הזמן. וואי, שירלי, זה ממש ממש מעניין, וקודם כל עשית לנו הרבה מאוד סדר, החל מהחמש שניות הראשונות, שצריך לקבל את ההחלטה לפני ש... מתחילים לצוט כל מיני המחשבות, שכל הסיפורים שאנחנו מספרים לעצמנו, והחלק השני, שבה אנחנו צריכים לעשות את הדברים הקשים, על הבוקר, ממש מוקדם, ואני יכול להגיד לך שאני אישית אוהב ללכת לישון ב-8 בערב, לקום ב-4, כי שמתי לב שהשעות שלי האפקטיביות, זה מ-4 עד 6, שבהם אני משקיע בעצמי, ואז משם ממשיכים לעסק וכל מה שצריך, אבל 4 בבוקר זה חזק וזה קשה, זה להתמיד, זה קשה, והייתי רוצה לשאול אותך, מה רוב הדברים שאנשים בזבזים עליהם את הזמן היקר, כלומר חוץ ממיילים ודברים כאלו, הם בזבזים זמן מאוד מאוד יקר, הדברים שהם אפילו לא שמים לב. טוב, יש דבר אחד שאנשים מבזבזים עליו הכי הרבה את הזמן שלהם ולא שמים לב, וזה הטלפון שלנו. וואי, כמו שאמרתי שהפרפקציוניזם זו המחלה של שנות ה-2000, אז הטלפון זה המסיח העיקרי של שנות ה-2000, ואני יכולה לתת לכם כמה נתונים מחקריים מזעזעים ומטורפים כאחד, שאולי קצת יגרמו לכם לחשוב שוב אם להשתמש בטלפון, אני חושבת שזה כל כך חשוב להעלות את המודעות בעניין הזה, כי זה פשוט מחרב חיים לפעמים, הכלי הקטנצ'יק הזה. אז רק בעצם זה שאנחנו משתמשים בטלפון, שאנחנו מסתכלים בו, לוקח לנו אחר כך, אתה יודע, איתמר, כמה זמן לחזור לריכוז הקודם שהיינו בו? וואי, אני זוכר את הנתון הזה, זה היה משהו כמו 15 דקות, 20 דקות? יפה, 16 דקות. בדיוק, 16 דקות לחזור לריכוז הקודם שלנו, זה אומר שאם עכשיו הייתה לי הודעת וואטסאפ, פה איזושהי התראה, הסתכלתי רגע בטלפון, עכשיו ייקח לי 16 דקות בממוצע פחות או יותר, לחזור לריכוז הקודם שהייתי בו, זאת אומרת, אני יכולה לחזור לעבודה, אבל לא באותו ריכוז, באותו פלואו שנכנסתי אליו ממקודם, וזה עצוב במיוחד, נוכח העובדה שמחקרים מראים, שאנחנו נוגעים בטלפון שלנו, לפחות 400 פעמים ביום. וואו. ממש, מה שאומר... כן, אנחנו פשוט לא מרוכזים לאורך כל היום, בגלל שאנחנו כל הזמן נוגעים בטלפון. ולא רק זה, כל פעם שהטלפון שלנו מצפצף, או מהבהב, או רוטט, אז מופרש לנו בגוף קורטיזול, שקורטיזול זה הורמון הלחץ. עכשיו, אמנם זה מופרש בכמות מאוד מאוד קטנטנה, אבל כשאנחנו מתנהלים לאורך היום עם הצפצופים האלה, בסוף היום אנחנו עושים שפצצת לחץ קטנה, ואנחנו הרבה פעמים לא יודעים מה קרה לנו, למה אני לחוץ, למה אני עצבני, למה אני מותש, מה קרה,
זה מאוד יכול להיות בגלל הטלפון, וזו הסיבה שהטלפון שלי הוא תמיד על שקט, תמיד, אני אפילו לא יודעת מה הצלצול שלו, איך הוא נשמע, תמיד על שקט, ויש לי 3 בנות קטנות, ועסק, והכל, זה לא משנה, הטלפון תמיד על שקט, ואין לי התראות כמעט בכלל, והדבר הזה הוא קריטי, כי אנחנו לא רוצים להרוס את הריכוז שלנו לאורך כל היום, ולסיים כמו פצצת לחץ, ולא רק זה, גם נמצא זה ממש פוגע לנו ברמת העושר, זה גורם לניתוק חברתי, זה מביא לקשיי שינה, זאת אומרת, עוד דברים שהם גם מאוד מאוד בריאותיים. עכשיו, הטלפון הוא סופר ממכר, זה לא שבאמת יש לנו פה איזה עניין של מוטיבציה, שאנחנו יכולים לשלוט בזה, אם אנחנו לא עושים מהלכים דרסטיים וקיצוניים, הטלפון שלנו, זה ממכר, זה בנוי כמו מכונת הימורים הכי טובה בעולם, זאת אומרת, כל פעם אנחנו רוצים לבדוק, מה חדש, מה חדש, מה קרה, מי שלח לנו הודעה, מה עלה פה, איזה התראה, מי עלה משהו חדש בפייסבוק, וככה זה נמשך ונמשך, ואנחנו מוסכים ומוסכים, אז אין ספק שהדבר שאנחנו הכי מבזבזים עליו את הזמן ולא שמים לב זה הטלפון, אבל חדשות הטובות שאפשר אחרת, אולי לא חייבים להיות קיצוניים כמוני, לשים את הטלפון כל היום לשקט, אבל כן, אני ממש ממליצה לשים על זמנים מסוימים את הטלפון על שקט, למשל דיברנו מקודם על 9-12, הרי גם למה היית אמר כל כך טוב לך בערב הבוקר? כי אף אחד לא ישח לך הודעה בערב הבוקר. כן, אף אחד לא מדבר איתי, כולם ישנים, יש לי את הזמן שלי לעצמי. בדיוק, אז מי שלא יכול לקום בערב הבוקר, אז הוא יכול ממש לעשות לעצמו כזה זמנים של הטלפון שלי עכשיו על שקט, ואני יכולה גם להמליץ על אפליקציות שיעזרו בנושא הזה, או אפילו להוציא את הטלפון מחוץ לחדר, כי לפעמים גם שהוא על שקט ולידינו, היד נשלחת. אז להוציא אותו מחוץ לחדר, להביא אותו לשותף שלי לעבודה, ממש להגדיר זמנים, נגיד 3/4 שעה שעכשיו אני לא נוגע בטלפון, אני רק עובד, ואז 4/4 שעה יש לי הפסקה, בסדר, יכול לחזור אליו, לחזור ללקוחות, לחזור לשיחות, כל הדברים שאני צריך לעשות, אבל שום דבר לא יקרה אם 3/4 שעה הטלפון שלי לא יהיה איתי. ועוד דברים שאפשר לעשות זה כמובן לבטל התראות, ממש לעבור על כל האפליקציות בטלפון, להוריד שם את כל ההתראות, כולל של הוואטסאפ, כולל של הפייסבוק, להשתיק את הקבוצות או לשים בארכיון, זה משהו חדש שגיליתי לאחרונה, הארכיון של הטלפון, זה מדהים, להכניס לשם את כל הקבוצות, את כל הדברים שכל הזמן עולים בהם, סתם וואטסאפים מיותרים, או לנקות את המסך שלנו מהאייקונים אפילו, ברגע שאנחנו נוריד את האייקון של פייסבוק, אז אנחנו פחות נרצה, או פייסבוק, יוטיוב, כל הדברים, פחות נרצה ללחוץ על האייקון הזה, וכמובן יש אפליקציות שממש חוסמות ויכולות לעזור לנו, אבל מעבר לטלפון, שבאמת זה האויב העיקרי שלנו, אני חושבת שאנשים הם לא משתמשים מספיק בסביבה שלהם, וזה גורם להם לבזבז זמן יקר. אנחנו, ובמיוחד גם אנשי עסקים, אנחנו נורא רוצים לעשות הכל לבד, הכל בשליטה, ולהיות על זה, ואף אחד לא יכול לעשות את זה טוב כמוני, כי אנחנו רוצים פשוט להביא את הכי הכי טוב לעסק שלנו, אבל אנשים, תדעו לכם, שעשו מחקר על אנשים הכי מצליחנים בעולם, אלו שנחשבים הכי מוצלחים, הכי תותחים, ובדקו מה הדבר מספר אחד אצלם שגורם להם להצלחה. זאת אומרת, יש כל מיני כמובן תכונות ודברים, אבל מה הדבר מספר אחד? ומצאו שאלו היו אנשים שיודעים להיעזר בסביבה. אני נשבעת לכם, זה הדבר הראשון שגורם להצלחה, לדעת להיעזר בסביבה. אז לעזר בסביבה זה יכול לבוא לידי ביטוי בכמה דברים, זאת אומרת, אני יודעת שיש אנשים שאומרים קשה לי לעזר, אבל יש כל מיני דרכים, אפשר למשל, אפילו אם אתם נעזרים בסביבה שלכם, זאת אומרת, מוצאים לכם מקום טוב לעבודה עם סביבה טובה, למשל אנשים שעובדים מהבית ואומרים לי, אני לא יכול להתרכז מהבית, הכביסה שמה, הכלים שמה, הספה שמה, אני לא יכול להתרכז מהבית, מה אני עושה, איך מתרכזים מהבית? לא מתרכזים מהבית, יוצאים מהבית. זה בדיוק מה שנקרא להשתמש בסביבה. אם הסביבה הזאת היא לא טובה לך, לך לסביבה אחרת, שב בבית קפה עם אוזניות, אוזניות אגב זה דבר שסופר עוזר להתרכז, שמים אותו על האוזניים, בין אם מוזיקה או לא, אוזניות אוטמות, נכנסים למין אקווריום כזה, זה עושה נורא סביבת עבודה, וגם מסיחים פחות מפריעים.
אז אני אומרת, אתה לא מתרכז בבית, אז לך שב בבית קפה, שב בווי וורק, שב אצל, בחדר אצל ההורים, לא יודעת איפה, אבל למצוא סביבה שהיא אחרת, לא חייבים להילחם כל הזמן בסביבה, אם היא לא מתאימה, וגם לעזור באנשים אחרים, בין אם בעובדים, או אפילו אמא שתכין אוכל למהלך השבוע, לעזר בעוד אנשים. ודבר האחרון שקשור לסביבה, זה מה שנקרא השגחה חיצונית מהסביבה. אז אם אני מרגיש מאוד מוסך, אז יש כל מיני דברים שיכולים לעזור לי שם, כמו למשל, אני קובע עכשיו לשבת עם חבר לעבודה בזום, שנינו יושבים ועושים את המשימה, שומרים אחד על השני, לא ללכת לעשות דברים אחרים. זה דבר שגם עובד מעולה, גם בספורט למשל, אני קובע עם חבר ריצה כל שני וחמישי ושבע בבוקר, יהיה לי פחות נעים לבטל את העניין הזה. אז יותר להיעזר בסביבה שלכם, זה מאוד יעזור. איזה מדהים. אז הבנו שאנחנו מבזבזים הרבה מאוד זמן על הטלפון שלנו, ואני מצד אחד רוצה לשאול אותך אילו כלים, כלומר אפליקציות, כמו שרצית להגיד, אנחנו יכולים בעצם לעזור לנו בניהול הזמן, אבל מצד שני אני לא רוצה גם שהחבר'ה ישתמשו עוד בטלפון. אז, נכון, אז גם אני. בואי תמליצי לנו, אבל עדיין נשמור על הבאלנס שלה. כן, אז באמת, בקורס שלי כל הזמן תמיד מבקשים, איזה אפליקציות, ובסופו של דבר, וגם באמת ניסיתי את כל האפליקציות, מכירה את כולם, ולא רק ניסיתי אותם, אלא ממש לאורך זמן. אפליקציות, אנשים, הם לא באמת עובדים לאורך זמן עם העניין הזה של ניהול וארגון הזמן. בשביל זה חייבים ללמוד את השיטה לעומק, לא תהיה שום אפליקציה שתציל את מצבכם. אבל, כן, יש אפליקציות מסוימות שבחרתי אותן בקפידה, ממש בפינצטה, שעליהן אני באמת יכולה להמליץ בפה מלא, והם לא יסיחו, יבזבזו את הזמן, והם באמת יעזרו. אז מה? קודם כל, אני מקווה, זאת אומרת, אני תמיד מופתעת מהעניין הזה, שעדיין אנשים לא משתמשים ביומן שהוא על הטלפון, זאת אומרת יומן דיגיטלי, אלא יומן שהוא מחברת, פנקס, זה פחות טוב. ולמה? כי פחות אפשר להזיז שם את הדברים, מה שמתקשר למיתוס הראשון שלי, שלא צריך לעמוד בתכנון זמן, אבל צריך לשנות אותו. אז הרבה יותר קשה לשנות ביומן שהוא נייר, והסיבה היותר גדולה, שזה לא נמצא תמיד עלינו. מה שנמצא תמיד עלינו, זה הטלפון שלנו, אנחנו לעולם לא נזוז בלעדיו, אחרת לא ננשום. אז ככה אנחנו יכולים תמיד לראות את הלוז שלנו, כשהיומן שלנו נמצא על מסך הטלפון. ממש לשים את היומן על המסך של הטלפון, ואז אתם בעצם כל הזמן רואים את מה שיש לכם, אתם לא צריכים לפתוח שום יומן, להסתכל, זה כל הזמן שם מול העיניים שלכם, אתם רואים מה המשימה הבאה באופן מובנה. אז קודם כל, אפליקציה הכי מומלצת, זה באמת יומן טלפוני, אני ספציפית ממליצה או על A-Calendar, שזה למי שאין לו אייפון, אחלה יומן, או על גוגל קלנדר, שזה למי שיש לו אייפון, פשוט, אני גם נורא אוהבת לעשות את הדברים פשוטים, באמת, גם בשיטה של הארגון זמן, לא להתחיל לסבך, אני פעם קראתי, לא ממש הספקתי, הצלחתי לקרוא את כל הכתבה, אבל הייתה כתבה בגוגל, מצאתי אותה, על 29 טיפים לניהול זמן, 29! טוב! מי יכול לקרוא עכשיו 29 טיפים, ואיך זה בדיוק יעזור לי? לא אוהבת את הדברים האלה, אני אוהבת פשוט. אז יומן לא מסובך מדי, גוגל קלנדר, איי קלנדר, מספיק. אחר כך יש את תמיד מחפשים אפליקציות לניהול משימות, ובמיוחד אנשי עסקים, שיש להם הרבה משימות, ולפעמים גם עוד עובדים. אז בעניין הזה אני יכולה להמליץ על 2, על Todoist, ועל גוגל קיפ, אלה שתי אפליקציות פשוטות וקלות לטיפול, שזה מאוד חשוב. אני באופן אישי יותר אוהבת להכניס את המשימות שלי הישר ליומן, שאולי אנחנו גם נגיע לזה בהמשך, על באמת איך בכלל, מה זה השיטה הזו לארגון, ואיך באמת עושים את זה, אז אני לא אוהבת שיש רשימה של משימות ויומן נפרד, אני אוהבת שהכל ביחד נמצא, וזה גם שאני מלמדת, הכל שם בתוך היומן, גם המשימות, גם הזמנים, גם הכל, יש לי כלי אחד שאני מסתכלת בו, ולא כל מיני דברים שאני פותחת גם. ברגע שיש לי רשימת משימות, אבל זה לא כתוב לי באיזה יום, באיזה שעה, מתי אני עושה את זה, אז זה הרבה הרבה פחות מחייב, הרבה פחות סביר שזה יקרה. אבל כן יש את Todoist וגוגל קיפ שהן אחלה אפליקציות לניהול משימות, והאפליקציות שאני הכי אוהבת
הצוות הן אלה שמאפשרות לי לא להשתמש באפליקציות או לא להשתמש בטלפון, כמו אפליקציות שהן חוסמות אתרים, ובאמת אנשים, אנחנו צריכים להשתמש בהם כי זה ממכר. אז יש ממש אפליקציות שחוסמות אתרים מסוימים שאנחנו מגדירים, נגיד כמו פייסבוק ויוטיוב ואינסטגרם וכל אחד האתרים שהוא צולל לתוכם. אז יש את קולד טורקי, כמו אוף קאר, יש את אנטי סושיאל, לא חברתי, ויש את נני. אז שלושתן יכולות לחסום אתרים מסוימים לזמנים ספציפיים. אני עכשיו בין 9-12 בשעות המרוכזות שלי, אל תיתן לי להיכנס לפייסבוק עכשיו. ויש גם אפליקציות יותר מתקדמות שהן מנתקות אותך לגמרי מהמכשיר, זה באמת קצת יותר להארדקורים, והן דיגיטל דטוקס, פרידום ופורסט, שזו אפליקציה נחמדה שמגדלת עץ בזמן שאתה לא משתמש בטלפון. אני יודעת שזה נשמע קצת עזוי למי שלא מכיר את זה, אבל זה עובד. זאת אומרת, אלו דברים, אלו אפליקציות שהן עובדות בוודאות ולטווח ארוך, אז אני ממליצה ממש לבחור אחת ופשוט לנסות אותה. אתם תראו פתאום אתם מצליחים להתנתק מהטלפון. כן, שירלי, אנחנו ממש מחורים לפי כל האפליקציות האלו ולפי הדברים. ממש, נכון? נכון, זה ממש... זה כל מי שמתכנן את זה, גורם לנו להתמכר, הוא עושה את זה בצורה מצוינת. וואו, כל הכבוד להם, תאמיני לי, סתם. ממש. אז למדנו איך אנחנו יכולים לייעל את הזמן שלנו טוב יותר, ועכשיו השאלה שלי היא איך אנחנו יכולים להיות במגמת שיפור לאורך זמן, לראות את זה שאנחנו נהיים טובים יותר בניהול זמן שלנו. או, מעולה, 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 כי אני... חושבת שהתחום הזה של הארגון זמן, מה שהכי מדהים בו, מעבר לזה שהוא נורא אופטימי, שבאמת נורא אפשר ללמוד אותו וליישם, לא מדובר פה באיזה ניתוח מוח, אז מה שעוד יפה בו זה שכל הזמן אתה משתפר בו, כל הזמן, גם אני 15 שנה, אני כל פעם מוצא דרכים נוספות להשתפר, ומה שעוד יותר יפה שאני רואה שאנשים שאני מלווה אותם מוצאים דרכים יצירתיות, במיוחד אנשי הקשב שהם כל כך יצירתיים ומדליקים, מוצאים כל מיני שיטות ודרכים, כל הזמן להתייעל ולעשות את זה יותר טוב. אז איך אנחנו באמת ממשיכים ומתייעלים עם העניין הזה? אז קודם כל, מה שחשוב כאן זה להכניס את הנושא של הארגון זמן להרגל ולשגרה. זאת אומרת, כל סוף שבוע אני עכשיו יושב ומתכנן את הזמן שלי לשבוע הבא. וחשוב אגב לעשות את זה במצב שהוא מה שנקרא קר ולא חם. לא כשאני כבר בתוך השבוע, אני כבר ביום ראשון, כל המשימות נופלות עליי. מה אני עושה? טוב, בוא נארגן את הזמן. זה לא מצב שהמוח שלנו כל כך יכול לתכנן את הזמן. אבל אם אני יושבת בסוף שבוע במצב קר, רגיל ומתכננת, אז אני אוכל באמת לעשות את זה בצורה הרבה יותר טובה. כמובן עם הכלים הנכונים, אבל זה ייתן לי הרבה יותר טוב. ואז בשלב הזה שאני יושבת ועושה, אני תמיד מסבירה שיש מעבר לתכנון שלב של ניטור ובקרה ושינוי ואדפטציה. מה זה אומר? אני מסתכלת על שבוע האחרון ורואה מה קרה שם, מה הצלחתי, מה לא הצלחתי, למה? למה הצלחתי ולמה לא הצלחתי? ולומד מזה לשבוע הבא. אם לא הצלחתי לעשות ספורט כל השבוע, מה קרה שם? אולי 5 פעמים בשבוע זה יותר מדי? אולי בבוקר אני לא בנויה לעשות ספורט? אני אתכנן את זה לערב בשני וחמישי. בוא נראה מה קורה. ואז אני מתנסה עם זה בשבוע הבא, ורואה מה קורה, וכל פעם אני לומדת מהשבוע הקודם, ומנסה או להמשיך את הדברים, או לשנות את הדברים. עכשיו, אני צריך לזכור גם, אני נתתי פה איזה 7,000 כלים, טיפים, אסטרטגיות, אתם לא צריכים לעשות את הכל, מספיק שתיקחו משהו אחד אפילו, שני דברים ממה שאמרתי, למשל את ה5 שניות, ואת הזמן למטלות מעיקות, או את הדברים שאתם עושים בבוקר, או את התכנון זמן בזמן קר, לא יודעת מה, תבחרו דבר אחד, שניים, שאתם מנסים לעשות את זה כבר היום, כבר בשבוע הקרוב, וזה כבר ישפר אתכם, כי יש מחקר מדהים שאני מתה עליו, אני מספרת עליו הרבה, שהראה שאם אני, זאת אומרת, זה לא הנוסחה המתמטית, זה לא המחקר, היה פשוט משהו מאחורי זה, אבל בעצם הנוסחה אומרת שאם אני משתפרת ב1% בכל יום, אז בסוף השנה, אחרי 365 ימים, אני אהיה טובה פי כמעט 37 ממה שהייתי בתחילת השנה. זה בעצם, אנחנו שמים את זה בחזקה.
אז זה אומר שאם כל יום תשפרו באחוז את עצמכם, שאחוז את טיפונת, אתם בסוף השנה תהיו טובים פי 37. עכשיו לא צריך להיות טובים פי 37, אני בטוחה שאתם כבר טובים מאוד, מספיק שתשתפרו פי 2, פי 3, זה כבר דבר מדהים. אז העניין פה זה באמת לקחת את השיטה ולעשות אותה בעקביות, כל פעם עוצת ועוצת, ובהתאם אליכם. שזה אגב גם נקודה שאולי חשוב להדגיש, כמו שאתה הודית, היית מרפא מלא, שאתה קם ב-4 בבוקר, ואני בטוחה, בתור בן אדם שגם קם בערב הבוקר, שהרבה אנשים אומרים לך שאתה משוגע, וזה לא נכון להתנהל ככה, נכון? לגמרי, לגמרי. בהתחלה זה מאוד מערער, אתה אומר, אולי אני באמת משוגעת, מה אני קם בערב הבוקר, אולי צריך לישון. וכאן אני רוצה לתת לכם שתי שאלות, שאני גם נותנת אותן תמיד בקורס שלי, שתזכרו אותם, אפילו תכתבו אותם לעצמכם. השאלה הראשונה היא, מי אמר ש? מי אמר שזה שיגעון לקום בערב בוקר? מי? יש מישהו כזה? והשאלה השנייה היא, מה בתכלס הבעיה? מה בתכלס הבעיה בלקום בערב בוקר? למה לא? אם אני קמה בארבע והולך לישון בעשר, יש פה בעיה, מישהו נפגע פה, משהו קרה, ולמה אני אומרת בעצם את שתי השאלות האלה של מי אמר ש ומה בתכלס הבעיה? כדי שתבנו את הלוז שלכם בצורה שמתאימה לכם, ואם לכם מתאים ללמוד באחת בלילה, תלמדו באחת בלילה, תתאימו את הלוז אליכם ולא למה שאנשים אחרים עושים, זה משהו שאי אפשר להעתיק אותו מאנשים אחרים, הקורס שלי הוא 21 יום בליווי אישי, בגלל שאי אפשר פשוט לתת שיטה ועכשיו תעשו אותה ביחד, תעתיקו אותה, אתם חייבים לעבוד על עצמכם, להבין את עצמכם, מה קורה שם, מה מתאים לכם, ואז, וככה לתכנן את הזמן, וככה אתם תוכלו להחזיק ולשפר את זה כל הזמן קדימה, מה שנקרא. ודבר אחרון, כדי לשמור על השיפור הזה לאורך זמן, זה לראות שאתם מכניסים ללוז שלכם בעצם את כל הדברים שיש לכם בחיים ובצורה ריאלית. זאת אומרת, יש אנשים, שמתי לב, בעיקר אנשי עסקים, הם מכניסים את כל המשימות של העבודה. מעולה, יש להם יומן של העבודה. אבל מה עם הבית? ומה עם לא יודעת, בריאות שלכם, אתם רוצים לעשות ספורט, או אם אתם רוצים מערכות יחסים, לצאת עם חברים, עוד דברים, מה עם זה? למה זה לא בתוך היומן? גם זה צריך להיות ביומן, לפעמים אני צריכה לריב ממש עם אנשי עסקים, שהם לא עושים לי יומנים נפרדים לעבודה ולבית, אלא הכל באותו היומן, למה? כי זה החיים שלכם, יש לכם חיים שהם מלאים, וזה לא רק העבודה. אז אם אתם רוצים שיהיה לכם גם אפשרות להיות עם המשפחה, ואין מה לעשות, אנחנו חייבים להכניס את הדברים האלה כדי לשמור על הארגון זמן לאורך זמן ועל החיים שלנו, אז אנחנו מכניסים גם דייט נגיד פעם בשבוע עם האישה, כל יום חמישי בערב אנחנו יוצאים, זה נכנס ליומן בצורה קבועה. כנה לגבי כל דבר, ספורט, הכל, אני בכלל, אני מאוד אוהבת את מה שנקרא ליצור הרגלים, שזה ממש משהו שהוא קבוע, נראה לי אנחנו צריכים לעשות אולי פרק נוסף על כל הנושא של הרגלים, יש לי מלא מה להגיד על זה, אבל בגדול, כדי לשמור על העניין הזה לאורך זמן, אז גם כל פעם תוסיפו עוד משהו קטן, תשתפרו באחוז, גם תתאימו את הלוז אליכם, גם תכניסו את שלל חייכם שמה, ובצורה שהיא ריאלית ומתאימה לכם. מדהים, שירלי, וואו, כמה תובנות. קודם כל ממש ממש תודה לך, זה מדהים, יש לי כמה שאלות לסיום, נתת כאן המון המון כלים וידע, ואני רוצה, את יודעת, מקשיבים לנו הרבה מאוד בעלי עסקים, מכל התחומים, מטפלים, מאמנים, יועצים, תכשיטנים, באמת הרבה מאוד צורפים, ורציתי לשאול מה הדבר, הדבר אחד שהם יכולים לעשות החל מהיום, כדי להתחיל לנהל את הזמן שלהם טוב יותר, וכמו שאמרנו, לשמור על הבאלנס בין המשפחה לבין ה... כלומר, מה הדבר אחד שהם צריכים להתחיל לעשות את הצעד הזה? דבר אחד, יאללה, קשה לבחור, אבל עולים לי שניים. יאללה, שניים. מאפשר לי, יאללה. אני אגיד אותם בקצרה. דבר אחד, תשימו לב, אני קוראת לזה עיקרון הקסם, אגב, בשיטה שלי, שזה ראשי תוות של, תכתבו לעצמכם, קונקרטי, ספציפי, ומדיד. המשימות שלכן צריכות להיות קונקרטיות, ספציפיות ומדידות. אפשר למדוד אותן בזמן. זה אומר, במילים אחרות, הן צריכות להיות קטנות. הן צריכות להיות שעה, שעתיים, ומאוד מדויקות. אני בין 8 ל-9,
כותב הצעת מחיר לשלומו, ממש ממש מדיד, קטן ומאוד מאוד ספציפי, ממש תארגנו את זה בצורה כזאת. אז זה דבר אחד שאני ממליצה, ודבר שני זה כן להקפיד על העניין של לארגן את הזמן בזמן קר, בסוף השבוע, משבוע לשבוע, אל תוותרו על השלב הזה. אני למשל, גם אחרי הקורס שלי אני עושה, ממשיכה לעשות פגישות שבועיות כאלה של רענון, כדי להזכיר את העניין הזה, שאנחנו מתכנים את הזמן בסוף שבוע, ומתחילים ככה את השבוע. אם אנחנו לא עשינו את זה, השבוע שלנו אין מה לעשות, הוא יראה הרבה פחות טוב. אז אלו נראה לי שני הדברים הכי חשובים, שגם קל לעשות אותם. יפה, יפה, תודה רבה. שאלה לי אלייך שירלי, איפה אנחנו הולכים לראות אותך בעוד 7 שנים? כן, שאלה קטנה כזאת, עוד 7 שנים. יאללה, אז תראה, מבחינתי העיסוק בתחום של הפרעת קשב, זה ברור שזה השליחות שלי, זה הפשן שלי, זה האהבה שלי, והמטרה שלי בחיים זה שכל הידע הזה שצברתי ב-20 שנה האחרונות פשוט יגיע לכל מקום, לכל בית, לכל בן אדם שיש לו הפרעת קשב, לכל הורה לילד או מורה או מטפל, בעצם שהתחום הזה יהיה הרבה יותר במודע, לא יקרו יותר לילדים עצלנים, ואנשים לא ירגישו יותר שהם לא שווים, ואם יש שם הפרעת קשב, אז אנשים ייקחו אותה ויטפלו בה, כי זה פשוט סופר משנה חיים, ומאוד מאוד קשה לי לראות את הנושא הזה מתפספס או לא מדויק, אז זו מבחינתי השליחות שלי. וואי, איזו שליחות מדהימה. בתור איש קשב, כן? לגמרי. ואיכן אנחנו יכולים למצוא אותך, ואילו שירותים את נותנת? למצוא אותי זה פשוט, אפשר לגגל שירלי הרשקו, דוקטור שירלי הרשקו, ויש לי אתר שיש שם בעצם את כל הדברים שאני עושה, גם את הפודקאסט, גם את הכתבות בארץ, גם את הספר שלי, הכל הכל ממש מסודר שם, וגם אם יש עוד אנשי קשב שמקשיבים לנו כמוך, או הם חושבים שיש להם, או לבת זוג, לבן זוג שלהם יש, אז יש לי שם מדריך חינמי, אפשר פשוט לדחוץ על הכפתור, והוא ישלח לכם ישירות במייל, ותוכלו להעלות עוד קצת את המודעות, שזה באמת המטרה שלי לעניין הזה. מדהים, אז אני בטוח קודם כל שיש כאלו שמאזינים לנו שהם אנשי קשב כמונו, כי בעלי עסקים לדעתי גם יותר הולכים לכיוון הזה, נכון? אז אני ממש יכולה להגיד לך שבקרב אנשי העסקים יש אחוזים מאוד גבוהים של אנשי קשב, מאוד, בין אם הם יודעים את זה ובין אם לא, כי כל הנושא של התכונות החיוביות בהפרעת קשב, היצירתיות והאמביציה והחשיבה האחרת הזאת, וגם המקום שלא כל כך אוהב מנהלים סמכות או לוזים או דברים כאלו, זה משתלב ביחד להיות אנשי עסקים, ואם פה מצליחים לארגן את הזמן, שזה בדרך כלל העקב אכילס שלהם, כי באמת יש להם רעיונות מדהימים ויש להם כוחות, אבל ארגון הזמן הוא תקוע, ואם מצליחים באמת לשנות את זה שם, אז העסקים האלו הם פשוט מדהימים ממש. איזה יופי. אז חברים, רוצות לעקוב אחרי שירלי, אנשי הקשב. שירלי, תודה רבה לך שהיית בפרק הזה. בשמחה, מה זה נהניתי? זמן טס, כמו שאומרים. לגמרי. ואני אשים את כל הלינקים, כל הכישורים כאן למטה, ואנחנו נתראה בפרק הבא. חכו שנייה לפני שאתם הולכים, חברים. החלטתי גם לפנק אתכם במתנה קטנה. אחרי כל כך הרבה זמן שאנחנו מכירים, אשמח שנכיר טיפה יותר לעומק. אז המתנה שלי היא שיחת היכרות בת חצי שעה, שנוכל להכיר ולהבין ביחד מהן הבעיות העיקריות שיש לכם בעסק, ולראות כיצד אוכל לעזור לך או לך לפתור אותן. אז אם זה מעניין אתכם, אתם מוזמנים להיכנס ישירות לאתר שלי, שזה itamarhayun.coi.il, שזה itamarhayun.co.il, ופשוט מאוד להיכנס לדף של צור קשר ולשלוח לי הודעה, או שאם יותר נוח לכם, בכל הפלטפורמות האפשריות, באינסטגרם, בפייסבוק, ביוטיוב, בלינקדין, בכל מקום תרשמו איתמר חיון, ותשלחו לי הודעה, אני אענה לכם בהקדם ונתאם לנו שיחה. אז יאללה אלופים, תודה שהזנתם ונתראה בפרק הבא.